חשוב מאוד לתדרך את הצוות מה הפעולות המיידיות שעושים ברגע שנופל אדם לים. בהפלגה בצוות חסר, אחד הדברים החשובים זה להראות לאיש הצוות שאיתך איך מנתקים את ההגה האוטומטי. מספיק שההגה האוטומטי יהיה נעול ואיש צוות נוסף אפילו לא ידע לסובב את הסירה חזרה אליך, וכמובן איך מעטים את הסירה. הפעולות המיידיות שאנשי הצוות צריכים להכיר זה א', הכרזה. צעקה מאוד משמעותית, אדם בים, אדם בים, אדם בים, שכל מי שבסירה יפסיק את עיסוקיו ויצא החוצה. הדבר הבא שצריך להיות זה מינוי צופה, לטובת שמירת קשר עין. ככל שיהיו יותר צופים שיעמדו, יצביעו ויקריאו את הטווחים ופחות יתעסקו עם התפעול של הסירה, ככה יותר טוב, וזה אחד יפצה על אובדן קשר עין רגעי של השני. במקביל למינוי הצופה, חייבים להעיף כמה שיותר מהר גלגל הצלה עם פנס מתהפך אל המים. דבר נוסף שצריך לקרות במקביל זה לחיצה על כפתור Man Overboard ב-GPS. הכפתור שומר את המיקום ועושה בעצם go-to במכשיר, כך שמראה מה הברינג והמרחק אל הבן אדם למקרה שנאבד קשר עין איתו. אפשרות טובה תהיה לזרוק קצת דברים צפים מהסירה, פנדרים, דברים שאלף הבן אדם יוכל להיאחז בהם אם יגיע אליהם, וגם הלכלוך הזה על פני הים יעזור לאתר חזרה את מקום הנפילה. במידה והאירוע הוא לא אירוע סטרילי לחלוטין בתנאי אפס ומים חמים ונעימים, אלא יש חשש כלשהו שהאירוע הזה עלול לצאת משליטה, חשוב כבר לשדר הודעת מצוקה בקשר, כי אירוע של בן אדם שנופל לים סביר להניח שצריך עזרה וסיוע חיצוני.